מיליארדר רוסי שמשפיע על מיליונים ברחבי העולם ואוהב להצטלם בלי חולצה. לא, אנחנו לא מדברים על ולדימיר פוטין השרמנטי, אלא על הגרסה שלו בקוביות. הכירו את פאבל דורוב רק בן 33, ואחד האויבים הגדולים ביותר של הנשיא פוטין. לא עוד עיתונאי או טייקון, אלא מייסד טלגרם, היישומון שמפיץ את בשורת החופש ברוסיה. זירי העימות בין השניים החלו עוד ב-2006, כשדורוב הציל לאור את המיזם שהביא לו את המיליארדים, הרשת החברתית הרוסית וקונטקט. כן, היא דומה לפייסבוק, ולא במקרה. הרשת החברתית האמריקנית יצאה שנה לפניה. דורוב נהיה עשיר עד כדי כך שהוא קיפל שטרות לצורת מטוס והעיף אותה מחלון משרדו. אבל ברוסיה של פוטין התנאי הכרחי לשרוד ולהישאר בחיים כמובן הוא לא לעצבן את פוטין. וכשדורוב סירב לחסום את הפעילות נגד הנשיא פוטין ברשת ולנטר את השיח נגד הממשל, קראו לו כל מיני דברים היסטוריים. חיילים הופיעו בביתו באישון לילה, האשימו אותו שפגע בשוטר בעת שנהג ברכבו, והפלא ופלא, הוא החל לאבד את השליטה ברשת החברתית שייסד לטובת מקורבים של הקרמלין. רגע לפני שהמשטרה פשטה על משרדי החברה, דורוב עזב לארצות הברית עם מספר עובדים וייסד שם את האפליקציה שפוטין ירצה לחסום כמה שנים מאוחר יותר, טלגרם. הרשת החברתית המוצפנת בעולם עם יותר מ-200 מיליון משתמשים עושה צרות לממשלות ברחבי הגלובוס. אי אפשר לגלות משלח מה ואין דרך לחדור לשרתים. אחרי שדורוב וטלגרם סירו לתת לרשת במוסקבה גישה לשרתים ולתוכן של ההודעות, רוסיה חסמה את השימוש באפליקציה. מאז הפופולריות שלה גברה. אתם יודעים, למתנגדים יש דרכים משלהם. כנראה שלדורוב יש אור בקצה המנהרה, כי תכף אתם יודעים מונדיאל. אוהדים רבים שצפויים להגיע לטורניר מכל רחבי העולם כבר פתחו במחאת רשת על כך. זוכים את השטרות שדורוב הטיס מחלום משרדו, המטוס הזה הפך לסמל המסחרי של טלגרם. ובכל הפגנה במוסקבה, בשבועות האחרונים, מעיפים אלפי מפגינים מטוסים מנייר. זה מאוד מעצבן את הנשיא פוטין ומעלה חיוך על הפנים של פאבל דורוב.